מי רוצה נייס גאי? שיבוא אליי. יש פה מישהו שמעוניין? משהו לא נורמלי, תסמכו עליי. הנייס גאי של סמי, משהו פיצוץ. יש גם טבעוני, משהו דלוקס. חפשו את סדרת הרשת נערי פארק החורשות. גרי בולון מככב שמה בסדרה, בתפקיד של קונה נייס גאי קבוע. וכפיים לגרי בולון שמביא לנו את הנייס גאי. חפשו את זה ברשת. We'll be right back.
אליי, אליי, אליי. תודה רבה לכם. אנחנו היינו רפסטר בלאסטר אקספיריאנס. איתי סנדובסקי על הטיפויים, תנו לו. גורדון סטיבנסון על הבאס, תנו לו. רפי פרח על הגיטרה החשמלית, תודה רבה לכם. אנחנו שמחים שהגענו לערובה, אנחנו מקווים לחזור לפה.